ברוכים השבים. נראה כעת מספר דוגמאות, זה ישמש לנו כחזרה לחומר של חלק מהנגזרות שלמדנו. לאחר מכן נציג את כלל השרשרת, אשר מרחיב מאוד את תחום הפונקציות אשר אנחנו יכולים לגזור. במצגת הקודמת ראינו פונקציה מהסוג f של x שווה ל 10x בשביעית ועוד 6x בשלישית ועוד 15x פחות x בחזקת 16. על מנת לגזור פונקציה כזו, אנו גוזרים כל אחד מאיבריה, מאחר ואנחנו יכולים לסכום אותם. ולכן בדוגמה הזו, הנגזרת של הפונקציה היא f tag x, בהנחה שהבנתם זאת עד כה, כי זה מאוד ברור וישיר. אנו לוקחים את 7 החזקה, מכפילים ב-10, ומקבלים 70x, ודרגת החזקה קטנה ב-1. 70x בשישית, ועוד 18x בריבוע, ועוד 15, ועוד לא גמרנו, מאחר ואנחנו יכולים להסתכל על זה, כי על x בחזקת 1, לכן הנגזרת היא 15x, שזה x בחזקת 1, ולכן זה פחות 16x בחזקת 15. אסור שנסיט את תשומת הלב במה שאנחנו עושים כאן. מהי f tag x? זוהי פונקציה אשר מוסרת לנו מהו השיפוע בכל נקודה x לאורך העקומה f של x. זהו דבר מעניין למדי. נדגים עם סרטוט על מנת לספק לכם אינטואיציה. אנחנו לא יודעים מה יהיה השיפוע של f של x, למעשה נניח שאנחנו לא מציירים את f של x אלא פונקציה שרירותית. אם זוהי f של x, כלומר איזושהי עקומה, אשר עושה כל מיני דברים משוגעים, הנגזרת מתארת את השיפוע בכל נקודה לאורך קו זה. לכן אם היינו רוצים לדעת השיפוע בנקודה הזו, ניתן להשתמש בנגזרת על מנת למצוא את השיפוע של הקו המשיק לפונקציה. הקו המשיק הינו הקו שציירנו. או אם היינו רוצים לדעת מהו השיפוע בנקודה הזו, פעם נוספת יש להשתמש בנגזרת, והיינו מגלים את השיפוע של הקו המשיק בנקודה הזו. הקו המשיק היא הקו הבא. אם כך הנגזרת הינה מועילה במדי, ברגע שנלמד את הכלים האנליטיים לביצוע נגזרות מסוגים שונים, נבצע מגוון דוגמאות ויישומים של נגזרות. בטוח שתראו כי זהו כלי מאוד מאוד שימושי. אבל נמשיך. אחרי שהבנו נגזרות של פולינומים, אני רק מוחק פה משהו. אציג לפניכם. כל זה. רגע, מה? טוב, האמת שזה בווידאו עושה את טעויות, אני סתם כאן עושה קולות בינתיים. יובי יובי יובי, יובי יובי יובי, הנה הוא מוחק. תדעו שזה השיעור הכי כיף שהיה לכם פה בינתיים. וולי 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 וולי, למה לא גלגלנו למטה פשוט? וולי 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 וולי, תכף נמשיך. וולי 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 ני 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 ני. אוקיי, איך לפתור נגזרות של סוג פונקציה מסובך מעט יותר? אך למעשה זה לא קשה יותר, זה פשוט שונה. אוקיי, חשבתי שיקח עוד זמן. אבל ניקח לדוגמה f של x של 2x ועוד 3 בחזקת 5. אנחנו רוצים לגזור פונקציה זו. נשתמש במשהו נקרא כלל השרשר. דרך אחת בה אנחנו יכולים לפתור, זה לפתוח את הסוגריים ולהבין מה היה הצג הפולינום, 2x ועוד 3 וחזקת 5. אם אי פעם עשיתם זאת, אתם יודעים שזה מה זה מתיש, לכן זה לא משהו שנרצה לעשות.
במקום זאת נשתמש משהו נקרא כלל השרשרת, ונראה מספר דוגמאות לפני שנגדיר את כלל השרשרת. זאת משום שזה משהו שחייבים ללמוד דרך דוגמאות. כלל השרשרת אומר שהנגזרת של הפונקציה שלפנינו, לדוגמה, מתקבלת כשגוזרים את תת הפונקציות, וכך ניתן לגזור את כל הפונקציה. אבל הצגה רשמית זאת רק מבלבלת. לפיכך, קודם כל נגזור רק את 2x ועוד 3. מה שבסוגריים. טוב, נעשה זאת. מהי הנגזרת? אתם יודעים כבר, זה פשוט הנגזרת של 2x היא 2, נכון? והנגזרת של 3 היא 0. לכן הנגזרת של 2x ועוד 3 היא 2. יופי. כעת נכפיל זאת בנגזרת של כל הפונקציה. נעמיד פנים ש2x ועוד 3, הביטוי הזה הוא משתנה בפני עצמו, נגיד a, ומהי הנגזרת של a בחמישית? ובכן, הנגזרת של a בחמישית היא, או ה2x ועוד 3, זה 4, זה 5, סליחה, a ברביעית, אז הנגזרת היא 5 פעמים משהו, בחזקת 4. ואנחנו לא גזרנו את a בחמישית, לקחנו את הנגזרת של 2x ועוד 3 בחמישית. 2x ועוד 3. מה עשינו כאן? נכנסנו לתוך הפונקציה וגזרנו שם. הנגזרת של 2x ועוד 3 הייתה 2. ואז כפלנו זאת בנגזרת של הפונקציה הגדולה יותר, החיצונית. פשוט הצגנו את 2x ועוד 3 כאילו היה משתנה, כאילו זה היה פשוט a. ולכן במקום 5a ברביעית, קיבלנו 5, 2x ועוד 3 ברביעית. ואם אנו מפשטים את זה, הנגזרת שווה ל... 2 כפול 5 זה 10, 2x ועוד 3 ברביעית. זה הרבה יותר פשוט מאשר לפתוח את הסוגריים, ואז בצע נגזרת בדרך הישנה שלמדנו. ייתכן וזה קצת מבלבל, לכן נראה מספר דוגמאות נוספות. בואו נראה עוד דוגמה. G של X שווה ל-X בריבוע ועוד 2X ועוד 3, וכל זה בחזקת 8. מה תהיה הנגזרת? תחילה, ניקח נגזרת הפנימית, וזכרו, זה כלל השרשרת. מהי הנגזרת הפנימית? היא 2x ועוד 2 ועוד 0, נכון? אוקיי, יופי. וכעת ניקח את הנגזרת של כל הביטוי, ונעמיד פנים שכל הביטוי הזה הוא פשוט משתנה כמו x. ואני יודעים, כי הנגזרת של x בשמינית היא 8x בשביעית, ולכן זה יהיה פשוט 8 פעמים כפול משהו בשביעית. והדבר הזה הוא כל הביטוי כאן. x בריבוע ועוד 2x ועוד 3. לא התבלבלתם יותר מדי, נכון? ניתן לפשט את זה במקצת. 2x ועוד 2 כפול 8 כפול x בריבוע ועוד 2x ועוד 3. לפתוח את הביטויים הללו, זה ארוך, מתיש, ואנחנו יכולים לפשט זאת עדיין. נחלק את הלוח באמצעות הקו הזה, ונרשם זאת כ-16x. x ועוד 16 כפול x בריבוע ועוד 2x ועוד 3, כל זה בחזקת 7. אתם עדיין עוקבים? במצגת הבא נראה הרבה דוגמאות של כלל השרשרת, וככל שתראו יותר דוגמאות תבינו את הרעיון יותר. אחרי שתראו דוגמאות רבות נציג את ההגדרה הרשמית. זאת אומרת, הדרך הקלה יותר להקל את כלל השרשרת, מאשר לתת לכם קודם את ההגדרה הרשמית, ואז להראות לכם הרבה דוגמאות. נתראה במצגת הבאה.